אנשים חושבים משיח זה חבר שלהם. פעם נכנסתי לחנות ירקות ביהוד, איך שאני נכנס, עומד שם איזה בחור ככה, גופיה, כנסיים קצרות, עגילים, קוקו, שרפן, שתי ידיים שלו קעקועים, יש לו כמה פנסים בפנים, כנראה עשה גם כן כמה קרבות. כבוד הרב! באמא שלך, כבוד הרב, אתה יבוא משיח. אני אסתכל עליו, אני אומר לו, אני במקומך מתפלל שלא יבוא. למה ככה, כבוד הרב? למה ככה, כבוד הרב? למה ככה? אמרתי לו, למה ככה? תראה איך אתה נראה. אתה יודע, אם הוא יתפוס אותך איך שאתה נראה, הוא יקרע אותך. מה אתה מחכה למשיח? תתפלל שלא יבוא. אומר לי, לא, למה, מה? הוא לא יבוא, יעשה טוב לכולם, יביא כסף, יביא... הוא יביא לך כפה, לא כסף. חבר'ה, אנשים חושבים, משיח זה חבר שלהם, יבואו, נאכל פופקורן, שתי בירות. הלו! רבותיי, כתוב בחז"ל שהמשיח הוא יותר גדול מכולם. יותר גדול מכל הצדיקים שהיו אי פעם. אין לנו השגה, הוא אני ורוכב על חמור, הוא רוכב על החומר. אין לו שום קשר לעולם הזה. הוא כולו קדושה. ברוח פיו ימית רשע. רבותיי, הוא שורף בן אדם. הוא מריח את הבן אדם, הוא דן אותו לפי הריח, מורח ודיין. אתה צדיק, אתה רשע מרושע. אתם יודעים מה שזה? הוא יוריד את כולם אליהם כיושפט ויעשה לכולם משפט. אחרי ראשי משיח יבוא, אין לי משיח, איפה אתה, תגיד, אתה עושה צחוק, איפה אתה, too late, איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה.